חיים בנה זכרו לברכה, אלברט פירות מי שעדיין זוכר ומכיר. אפילו אחרי שדור הנפילים הולך ועוזב לאט לאט לעולם קצת יותר טוב, איפה שלא מסתכלים יש לפחות בנה אחד. הייתי לפני כמה חודשים בהופעה של יובל בנאי. יותר מאשר מרגש, משמח אפילו, ואנשים עומדים וצועקים שם של שיר, ואז רואים שהוא קצת נבוך, אומר חבר'ה זה לא אני זהיר. איפה שלא מסתכלים יש לפחות בנה אחד, שליטה, שיזכו לימים טובים וארוכים. סורמלו, אני מסתכל על כולכם, הדבר שאיתו אפשר להתחיל את הטיול שלנו, זו הסכמה המשותפת, כולכם צעירים. אז אני לא יודע מי מכם, אם בכלל, זוכר את המקור. אבל גם אם מישהו לא זוכר את המקור, מאוד יכול להיות שהוא זוכר את יוסי בנאי, מלפני כעשור, עם ההצגה שלו, שובו של סורמלו. לי, כמו שכבר אמרתי בהתחלה, קוראים דביר. דביר סורמלו. אז כשנטייל ביחד, קודם כל ולפני הכל, ירושלים יוסף בעתיקות רבה כבר הרבה מאוד שנים. והכל ביחד ירושלים. אבל לפני שנתחיל, שתי בקשות ושתי התנצלויות. התנצלות ראשונה, אתם שמים לב שהשעה כרגע 11 ושוונס למניינם. אני אומר למניינם, לאלו שמונים את שעון החורף, שבא עלינו לטובה לפני כמה שבועות מיותר. יש פתגם בערבית, סליחה, שמדבר עליך, בשני מוסדות ירושלמים חשובים במיוחד. מן העבר הזה, הרחוב, הכביש, החשוב ביותר בירושלים אז, וגם היום, נכון לפני 8 חודשים, כשסגרו אותו לטובת הרכבת הקלה הכי כבדה בארץ. רחוב שקוראים לו רחוב יפו. אגב, הרכבת הקלה זה לא קשור לטיול, אבל זה סיפור אמיתי מהחיים. יש לי חבר טוב, לפני איזה חצי שנה, אולי טיפה ליותר, עשו לו יום הולדת בירושלים. הייתה מסיבה, הביאו מתנות, כתבו לו ברכות. איך הוא אמר לי אחרי היום הולדת? אף אחד לא כתב לי שתזכה עד 120. כולם כתבו שתזכה לנסוע ברכבת הקלה. הרובה לא זכות למין בירושלים של השנים האחרונות. על כל פנים, רחוב יפו. נחלת שבעה הוקמה בשנת 1869. זה לא התחיל אז, אלא מאות שנים קודם לכן, ולא הסתיים מיד אחר כך, אלא הרבה עשרות שנים יותר מאוחר. וכי ירושלמי אמיתי, קצת קשה לי לומר את זה בקול רם, אבל לחיות לא היה הצד החזק של העיר הזו. זה היה מקום קטן, נידח ומלוכלך, איפשהו על הערים בקצה של האימפריה העותמאנית. העיר החשובה ביותר בארץ ישראל של אותן השנים? נתב"ג. יפו. הנמל. אתם רוצים לנסוע לחוץ אל הארץ? יפו. עד לתחנה השנייה בנחלת השבעה. בדרך היה אומר שלום לבית הכנסת קהל חסידים שעדיין פה, ולספר ולנפח שעד לפני לא המון זמן היו פה, והולך, אז בואו נלך. עם של הנהגי מוניות גם כן ישבו פה. כל מיני אנשים, איך לומר את זה בעדינות, אם הם לא הגיעו מהצד השחור של החיים, הם לבטח הגיעו מהצד האפור שלהם. כל מיני פושעים כאלה, גלי עד בגלי, שהסתובבו בירושלים של אותן השנים. אבל קצת יותר מאוחר, הגיעו לפה גם הרבה מאוד שחקנים, בדרנים, אומנים, ששמעו על איש אחד שמספר סיפורים, בשפה מאוד ציורית ומיוחדת, התיישבו, היק מן המור של כולנו, ואני לא מתכוון לחמישייה הקאמרית, כי זה חדש, אבל הגשש החיבר, ויוסי בנה, ושייקי אופיר, ורבקה למיכאלי, ודן בן אמוץ, ועוד הרבה אחרים, קיבלו לא מעט ממה שיש להם, מן הישיבה פה, במה שהיה המועדון שלו. דן בן אמוץ אגב,